אני לא צריך להשתנות. אתה רואה שנת שמיטה, אוצר בית דין, חנויות, רשתות, הסברות, חוברות, ספרים, ממש נפלא. על מה? שאתה תקנה קילו מלפפונים מערבים, מהמחבלים של עזה. זה קידוש השם של שומרי שמיטה. יש שמיטת צופים. אותו תוקף הלכתי. שמעת שם משהו? יש מערכות, יש תרגלויות, חוץ ממכון התורה והארץ, של ירקות בלי תולעים וגם תורה בלי תולעים, שהתארגנו לשמיטה האחרונה, שמיטת צפים, אין, לא שומעים את זה מילה. למה? זה אותו תוקף הלכתי כמו שמיטת קרקעות. כי יש פתרון. מה הפתרון? היתר פרוסבול. היתר? מה עם החומרס? אני יכול להתגבר על היצר הממוני שלי? הרבה יותר קשה מלשמור שמיטת קרקעות. לא מדבר על חקלאים, שזה דרישה קשה. אבל הצרכן בחטא ובחף, מה הוא קונה בחנות א' ולא בחנות ב', מה אכפת לו, לא משתנה בכלל. בשמיטת צפים, אדם צריך לעשות פרוסבול כדי להלוות. עם כל הרווחים שהוא אסף במסגרת הפרנסה שלו, הוא צריך להלוות בלי ריבית. אתה מבין איזה מהפכה הזאת? פרופסורים חילונים לכלכלה אמרו, אם אתם הייתם צריכים לעשות שמיטת הכספים כראוי, הייתם הופכים את כל החברה הישראלית. מי היה מרגיש חנק בתורה כזאת? אלא כיוון שאני ממציא שהמושג שהתורה דורשת ממני זה 30,000 איסורים בתחום העריות, שכחתי בכלל את הפסוק שיעשה אותם אדם וחי בהם, ממילא נשארתי צמוד למושג הזה הדתי, וזה הכל עבירה בתוך עבירה בתוך עבירה, או, או, או שטחיות בתוך שטחיות בתוך שטחיות, זה הכל המצאה שלנו. כי לא דבר רק הוא מכם, כי הוא חייכם. אם רק הוא אומרים חזל, זה מכם. כן. ש? בהגדרה המקורית, זה אומר שכל הכספים שחייבים לך, ביום האחרון של שנת השמיטה, מתבטלים. כל החובות מתבטלים. מה עשה הלל? הוא ראה שבגלל זה אנשים עוברים על דאורייתא, כי כתוב בתורה, ישמר לך פן יהיה דבר עם לבבך בליה על לאמו. קרבה שנת השבע, וראה עיניך, אבל אני אחיך אביון, כי אתה לא תשתגע לתת לו הלוואה בלי ריבית, ובסוף זה יתבטל. אז עמד ותיקן פרוסבול. היינו, כדי שאנשים ילוו, אז הלוואותיהם הן לא מתבטלות, אלא הופכות להיות חוב של בית דין. וחוב של בית דין הוא לא משמט, הוא לא מתבטל. בסדר, אז מה הרעיון שלי ללילה? שאדם יקדיש את חובותיו לבית דין וילווה. מי מלווה כתוצאה משמיטה? ובאמת שיחד עם מכון התורה בארץ הלכנו לאנשים, למוסדות, לתלמידי חכמים, היה פשוט הלם על הפנים שלהם. כי תלמידי חכמים האמיתיים לא יכלו לזוז מזה. אתה בא עם מקורות, זה לא חוכמה, זה גמרא בגיטין, זה לא המצאה של הרב קוק, שאתה יכול למרוח את זה, ציוני וזהו, ונגמר העניין. מה אתה עושה? ופה ושם התחילו להצטרף, אבל באמת, הסוגיה הממונית היא באמת סוגיה יותר קשה. הרבה יותר קשה להיות נקי וטהור בה. הגמרא אומרת מסכת חולין בדף ומ"ד, אתה רוצה לדעת מי תלמיד חכם? אל תסתכל על חיצוניותו. תסתכל על דבר אחד. האם הוא מסוגל לפסול את ממונו? זאת אומרת, האם יכולה להיות לו תחושה, שני השקל האלה, או המיליון שקל האלה, הם לא שלי. ולהוציא אותם ממנו. אז תדע לך, אז אתה חכם אמיתי. נו.